בתוך חצר, בניין המגורים המפואר הזה, שנבנה על שרידי הגטו היהודי, מסתתר לו סיפור מאוד מעניין שנחשף לפני כעשר שנים. לפני כעשר שנים, די במקרה, הגיע ספר בעברית לידי המדריך שלנו, תומאס, שאינו יהודי, וביקשו ממנו לתרגם את זה לפולנית. תוך כדי הקריאה מסתבר לו שברחוב ברזל, שזה הרחוב הזה, עמד לו בית מדרשו של האדמו"ר מגור בעל השפת אמת. תומאס תפש פשוט יוזמה, התחיל לברר את העניינים, לחפש במסמכים בארכיון, ואז הוא מצא את המקום הזה, הוא נמצא, בית המדרש של בעל השפת אמת, מצא אותו בתוך השטח הזה, המבנה הזה למעשה לא היה קיים, ובשלב מסוים רצו להרוס את אותו מבנה, היות והשטח פה הוא מאוד מאוד יקר, קרוב למרכז העיר, והתנהלו במשך שנים מאבקים משפטיים, עד שבסוף אלו שדאגו לשימור של אותו מבנה ניצחו, המבנה הזה באמת שומר, והיום זה רשום בעירייה כאתר לאומי שחייב שימור. אנחנו ניכנס בתוך החצר של אותו מבנה פאר מגורים, ונראה את שרידי בית מדרשו של האדמו"ר מגור. באמת זה נחשב לבניין מגורים פאר, משמש את עשירי העיר, בעלי המעמד הגבוה של ורשה. בתוך הרחבה הזאת אנחנו רואים את שרידי בית המדרש של האדמו"ר מגור, ממש מדהים. במשך עשרות שנים המקום הזה היה חבוי בין ההריסות ולא נודע, ונחשף רק לפני עשר שנים. אנחנו ניכנס עכשיו לתוך המעטפת הזאת שבנו כדי לשמור את אותו מבנה, ויש תוכניות לעתיד כדי לשמר את אותו מקום ואולי להפוך אותו לאתר זיכרון לחסידות גור שהייתה כאן בוורשה. זהו בית המדרש של בעל שפת אמת. כן, מזעזע מאוד לראות, אנחנו מגלים פה שעכשיו בתוך בית המדרש ישנו כאן מכון כושר. עד כמה שידוע לנו, המבנה הזה רשום בטאבו על שם חסידות גור. למרות זאת, המקום הזה משמש לחולין, הוא מחולל ומשמש כמכון כושר.